אוקיי. היא מסתירה את ה... כשהיא עוברת היא מסתירה את המסך. הנה סיפורים. נכון, זה הספרים שהבאתי לך. זה לא על סינדרלה, אבל זה על היפהפייה הנרדמת. למה? זאת סינדרלה, לא? זה היפהפייה הנרדמת. לא, זה סינדרלה. לסינדרלה יש קוקו פה. לא. וזה מיקי מאוס. אוקיי. אם הורדה קודם את זה, עוד זה, תפרוד. רק מי שמשלב ידיים. תשלבי ידיים. ומצביעה ביחד. רוצה את זה? רוצה. אם את רוצה את זה, רוצה את מיקי מאוס, כי הדר בחר את זה. כן. וואי, אמא, ראית את זה? אתה רוצה קודם את זה? אוקיי. אני מראה לכל מי שלא. אם את רואה? כן, וואו. ראית אמא? ראית? יואב, תראה, אתה רואה? יואב, אתה רואה? הוא לא בורח, הוא מקרר אותנו. יואב, זה בווידאו, זה בווידאו. דיימון. או. יואב, תעשה לה כמו בלמעלה, גיל הסנאי. אוקיי, כולם חונים. מון, סנייק! יואבי, זה הכל בווידאו. מתועד שאתה פוחד מחרגול כזה קטנצ'יק בגובה הדשא. עוד מעט הוא יהיה יותר גבוה מהדשא, כמה מכסה. כן, נכון, אבל בינתיים הוא שם הדשא מסתיר את הדבר הקטן הזה. אני מספרת שכולם יהיו בסדר. רומי, זה קשה, זה קשה. סנייק! סינדרלה. לישון. לא מפסיק. בואו, תראי! שוב איתם, ותחתק שלהם, ולא רוצים בדיוק כמו רומי. צחצחים שיניים, שוטפים פנים, ולא רוצים לעשות קוקו. אז הם אומרים לאמא שלא תעשה כלום. אם רוצה שאני אספר לך את זה? כן. אני אספר לך ולאמא, אוקיי? אם קודם לך אני מספרת, ואם אלה זה בשבילך? זה הדר בחרה. כן. אז אני רוצה את מיקי. אם זה שתיכם, זה לך וזה גם לך. אם זה לך ולהדר. אם זה לך... יואב! אמא חיבה לי! עמוד בשקט. בוא, את הפנים אני מצלמת. שנייה. לזוז, תנו לי לראות את הפנים של יואב בווידאו. לילדים שלו. מה זה צבע מפה את אוהבת? אני אראה לך. אם את רואה? תסובבי אליי. הנה, את רואה? איזה צבע מפה את אוהבת? את הסגול. זה, בדיוק את זה. לא, את השני? כן. אז איזה צבע את אוהבת? הראינו את זה אתמול את הלבנות. איזה את אוהבת? את הוורוד או את זה? יובה. את זה? את הוורוד, את הוורוד. כל הורודים. את זה? גם את זה, גם את זה וגם את זה. גם את זה? אם את אוהבת את הסגולים, כן. אם זה סגול כהה, זה סגול כהה? וזה... סגול בהיר. ומה את אוהבת, רומילה? לפחות אם אני אוהבת את זה, וזה ואז את זה. איפה היא? תיזהרו, יש פה מפלצת אימתנית. קוראים לה מון שנצל אור קפיטל. זה שנאוצר אכזר. אדר! אם אני יכולה לספר סיפור... אני אביא 4 סיפורים מאחר. לא, את לא יכולה לי. יו, השנייצר תוקף אותי.
הוא תוקף אותי! הוא תוקף אותי! שנייצר אכזר תוקף אותי! אמא תבכי. אמא תבכי. זאת הייתה מתקפה אכזרית. תראה אותה. מונצ'ה. מונשדו, מונשדו. אמא, אני רוצה לספר סיפור. יואב, תתחבא, תתחבא. מה קרה, מושה? יואו, תראו. אמא, רגע, אבל אני רוצה לספר סיפור. הסיפור על הסיידת שרצתי והצגתי לו. יום אחד היינו בבריכה בעין הבשור. אני, אבא, יואב ומון. היה כיף סבבה. בדיוק הגענו לבריכה, וזה שחרר את עצמו. אם אני מספרת סיפור. סליחה, הדר מספרת. בדשא, ויואב התחיל לרוץ, והיא רצה אחריו. רגע, יואב. אבא צועק לי, יואב, זה יראו אותי, בא לצוד אותך. הוא מסתובב, הוא נאמן וצועק, לא! אני צועק את זה. לא! אם עכשיו שואלים ואז הוא ממשיך לברוח. אם אני מספרת. איי, איי. והוא בשקט. רגע, אני חייבת קלוז-אפ על הילד. כן, רום, הוא צריך שבת. מה אתה מפחד? פחדן! נכון, אתם שניכם באותו משקל, בתת משקל לחיות. אבל את לא מדברת חזק. אמא, אני אביא סיפור אחר. אמא, אני אביא שלושה סיפורים מהחדר שלי. חדר שמה? אנחנו עכשיו הולכים לעשות סדר בספרייה, אנחנו נמצא שם מלא ספרים שאת אוהבת. אמא, כבר בא. אני רק מביאה. אמא, אני רק מביאה. מפלצת! הצלום! מול, את מפחידה! תבכי. אדם, תשמרי עמי. אמא, תבכי. טוב. אולי עד אז כבר המפלצת תאכל אותי, אני לא יודעת אם אני אשאר פה עד אז. איזה כלב אימתני, זה כלבם של בני פסקרוויל. זאת מפלצת שחורה ואימתנית. נכון, נון? שחורה ואימתנית שהיא בלדת חיים. היא מוציאה את כל הלכלוך מתחת לזולה. אמרתי לך שואב אבק. זה לא אצלי באמת. יואבי, זה פחד אימים פה, אתה לא מבין, אני יושבת במחיצתה של מפלצת אימתנית. אמא, אני רואה אותך רועדת, את משקשקת מפחד. פשוט אין דברים גדולים כאלה. אמא. לא, מפלצת, אני לא פוחד. היא בודקת אם יש לה אוכל ומים. כנראה שאין. הבויה קרב! זה הכלים שהיא מנקזת אליהם את הדם של הקורבנות שלה. נכון. היא שותה את הדם ואוכלת את הבשר. אוי, איזה דבר אדיר זה המפלצון הקטן הזה. גם מפחידה נורא. אז רצינו לדעת, זה בארבי או ברץ, תסתכלו על הגודל שלה. יובץ', יובה. מון שנייצר. בגן קרב! זה בוגיאן קרב זה הדבר הזה. נכון, רק שהיה פעם יאהב מצחיק. לך כבר! הוא באמת מפחד ממנה. לא, זה רק מתוך הסרט, אם הוא לא היה סרט, לא תהיה. כן, ברור. זה שאמא בכלל לא מצלמת, נכון? מצלמת? תראו כמה הבאתי! מישהו יודעת מה יש? להצביע! לא יכולה לקחת, להרים מקולקל לך בידיים. אוקיי, מי שרוצה... מה? מי שרוצה סיפורים, אז שיעשה שלב ידיים. אם תשים את זה בצד. אני פשוט רוצה לצלם, זה קצת קשה לי לצלם, לשלב ידיים. תראה מה יש לי פה! מפלצת! גם אתה פחד חלק! בסוף היא באמת חשוב שהיא מפלצת אימתנית. בואו, תראי! יפי, כלבה טובה! לא יודעת, בואי, תאכלי.
מי שמצביע וישלח ידיים פוי, המנצח. די! אם אני כבר הפך להיות כמו איזה... גדול, אנחנו תכף נראה לקטן את זה בטבע, וזהו, שיראה איך זה נראה. איפה צלח? מי שמקבל, אז שיהיה בשקט. אמא, כן. ראית אותי אתמול כולם בשקט. שמע ישראל. אתה מה? בשקט, ראיתי בשקט, שפעם בשבוע בשקט. זאתי תהיו בשקט. הפסיכולוגית לאהבה. אז בוא נספר סיפור. היא חפרה לי, כולם זה לא כמו כל חמור יודע, שם זה מצחיק. יצא איזה משהו שהוא לא היה מצחיק אחד. אנקל חמור, גם כל עמיול. תיזהרי, הכלבלב פה. הוא במרחק חצי מטר. אני לא רואה פה כלבלבים, אני רק רואה פה מפלצות אימתניות, אדירות וגדולות. אוקיי, מי שיהיה בשקט זאת לא את מאיה, וגם סיפור. הבעיה שמאיה אחת וכולנו שתיים. ספר לנו על הדוד יעקב. וואו. רוני ונעמי והדוד. את בחרת את זה רומילה. איזה סיפור יפה. מה אימא? את בחרת את רומי ונעמי אני והדוד יכולה את יפה. החתול את העלול. אז אני אעשה. את רוצה את זה? אני לך